שלום, אני בית. מה זה? זה ספר. ספר. ספר מי זה? זה ספר אברהם. מה אלה? ספרים. מה אלה? אלה ביצים. מה זה? זה ספר התורה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שש, שבע, שבע, שמונה, שמונה, תשע, תשע, עשר, עשר, שש נשים. שישה דגים. שש כוסות. שבע ביצים. שמונה אבנים יפות. תשע אבנים. עשר ביצים. שבעה חלבים קטנים. תשעה חלבים. שבעה ילדים. שישה ספרים. שמונה ספרים. תשעה ספרים. עשר ערים. שישה חמורים. שמונה אנשים בשדה. תשע ביצים. שבעה בתים. עשרה בתים קטנים. תשעה כבשים. עשר רגלי ילדים. עשרה אנשים על עשרה גמלים. יש לנערה
שבעה ספרים. יש לנערה שבעה ספרים. תשע ביצים סביב לביצה אחת. ולכהן מדיין שבע בנות. שם העיר הזאת בית לחם. מי מבית לחם? מי מבית לחם? דוד מבית לחם. מי עוד מבית לחם? אלימלך ונעמי אשתו מבית לחם. מה זאת? ארץ מואב או שדה מואב? אלימלך ואשתו ושני בניו הלכו מבית לחם יהודה אל שדה מואב. הגם רות מבית לחם? הגם רות מבית לחם? לא. רות מארץ מואב. רות מארץ מואב. הזקן בירך את הנער. הזקן בירך את הנער. אני בירכתי את הנערה. אני בירכתי את הנערה. שמואל היה נביא. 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 מי עוד נביא? יונה היה נביא. מי עוד נביא? מי עוד? ירמיהו היה נביא. מי עוד נביא? אליהו היה נביא. הם נביאים. הם נביאים. מה עשה הנביא? הנביא דיבר. מה עשתה האישה? האישה דיברה. שני הזקנים דיברו. שני הזקנים דיברו. מה עשה אברהם? אברהם ישב. מה עשתה הנערה?
הנערה ישבה. מה עשיתי? ישבתי. מה עשו האנשים? האנשים ישבו. מה עשה הנער? הנער קם. מה עשתה הנערה? הנערה קמה. מה עשיתי? קמתי. מה עשו האנשים? האנשים קמו. מה עשה דוד? דוד ישב על כיסא ישראל. מה עשה שאול? שאול קם מעל הכיסא. מה עשה הנער? הנער ראה את האנשים. מה עשו האנשים? האנשים ראו את האיש. מה עשיתי? אני ראיתי את הנערה. מה עשה הנער? הנער קרא לאיש. מה עשיתי? קראתי לנערה. Young man! הנביא קרא לדוד. הנביא קרא לדוד. Young man! דוד שמע את קול הנביא. דוד שמע את קול הנביא. ובין האור הטמא לטהור, ולא תשקסו את נפשותיכם בבהמה. מה עשתה הנערה? הנערה קראה בספר התורה. אברהם ישב על האבן ואחרי כן קם. מה עשיתי? ישבתי ואחרי כן קמתי. מה עשינו?
ישבנו על האבן ואחריכן קמנו. ישראל ראה את בני יוסף. ויומר, מי אלה? ויומר יוסף אל אביו, בניי הם אשר נתן לי אלוהים. שלום.